שלום לכולם. מה תכליתה של הגלות המרה והארוכה הזאת? 2000 שנה, כך שואל הרבי. אנחנו לא מבינים למה כזה חושך, למה כזה מצב עגום. הרבי מקשר את זה עם פרשת השבוע, פרשת מקץ. יוסף הצדיק, שהגיע למצרים, היה בתוך הבור, מתוך הבור עלה בבת אחת להיות משנה למלך. קיבל את אסנת לאישה, אסנת יהודיה, בת דינה, בת יעקב, וזכה לשני בנים, מנשה ואפרים. לבן השני הוא קורא אפרים, כי אפרני אלוקים. בארץ עוני. אלוקים הפרה אותי, הגעתי לדרגה של הפרני, הרבני, אני עכשיו רב, יש לי שני בנים, דווקא בארץ עוני. מה ההבדל בין יוסף לבין האחים? כאשר האחים מגיעים ליוסף בפעם הראשונה, כתוב, ויקר יוסף את אחיו, והם לא הכירו. יוסף הכיר את הדרגה הרוחנית של האחים, כך כתוב בחסידות. הוא ידע שהם קשורים לטבע, הם עוסקים במראה, הם מנותקים מהעולם הזה, קשורים בדרגות של קדושה, אבל בתוך ניתוק מהעולם. יוסף היה בדרגה הרבה הרבה יותר גבוהה מהאחים, ואפילו מיעקב, כך כתוב בספרים. כי יוסף לא היה נתון להגבלות הטבע. יוסף הצדיק עמד בצדקתו, היה קשור לקדוש ברוך הוא, ותוך כדי כך הוא ניהל את כל הכלכלה האדירה של מצרים, שהייתה ממלכה אדירה בתקופה ההיא. הוא היה בתוך תוכם של חיי המעשה. אבל יוסף נענש כאשר הוא ביקש טובה משר המשקים. אמר לו, כי אם זכרתני והזכרתני אל פרעה, אומר אור החיים הקדוש, זכרתני והזכרתני. פעמיים הוא הזכיר יום זיכרון. מתי זה היה? בראש השנה. כידוע, ראש השנה נקרא יום הזיכרון. כיוון שאמר פעמיים זכרתני והזכרתני, הוא נענש להיות עוד שנתיים בכלא. עד ראש השנה כעבור שנתיים. כי הוא אמר פעמיים זיכרון. הרבי ממשיך ומסביר. הוא אומר ליוסף, היה ביטחון מוחלט בקדוש ברוך הוא. ולכן יוסף סלל לכולנו את הדרך, את השביל להגיע לגאולה. הגאולה צומחת דווקא מתוך הגלות, דווקא מתוך החושך בוקע האור. כך רצה הקדוש ברוך הוא. וזוהי הסיבה גם לגלות הארוכה והמרה והחשוכה שבה אנחנו נמצאים עד הימים הללו. הימים הללו, מצד אחד זה חושך כפול ומכופל, מצד שני אנחנו כבר רואים את פעמי הגאולה. האחדות בעם, הדבקות של העם ברוחניות, אנשים מחפשים את הזהות שלהם, אנשים מחפשים את הניצוץ שלהם, הניצוץ היהודי, שואלים את עצמם, במה אני יהודי? במה? ויש התעוררות אדירה. כי יפרני אלוקים בארץ עוני. דווקא המצב הזה מביא לפיריון, לפריחה, לסגסור, לצמיחה. כי מתוך הגלות צומחת הגאולה. מתוך החושך יבוא האור הגדול שאליו אנחנו מצפים ומאחלים 2000 שנה. ובעזרת השם בו יבוא, כל הנבואות יתקיימו. בעזרת השם יבוא משיח צדקנו,
כל הקדושים יקומו לתחייה, שכל דברי התורה הללו והסיפור יהיה לזכות, שיבדלו לחיים טובים כל חיילי צה"ל וכל השבויים, ולזכות כל אותם הקדושים שמסרו את נפשם בפועל ממש על הגנת העם והארץ, השם ינקום דמם ויהי זכרם ברוך. ובקרוב ממש נזכה לגאולה האמיתית והשלמה בבניין משיח צדקנו, לשלום אמיתי בארצנו הקדושה, לסיום הגלות והתחלת הגאולה האמיתית והשלמה בבניין בית המקדש, בקיבוץ כל נדחי ישראל, בתחיית המתים, בשלום אמיתי ושלווה. אמן ואמן. שבת שלום ובשורות טובות וחודש טוב, חודש טבת, הבא עלינו לטובה, טבת טובות, שיבואו רק בשורות טובות. אמן ואמן.